קשה לך להתרכז, שואלים שאלה, באמת נקטע לך חוט המחשבה, לוקח לך זמן עד שאתה חוזר לאותו עומק של מחשבה. וואי, תקשיבו, יש לי משהו לא בסדר. יש את רפי, שאני מכיר מתמיד, ויש את מה שקורה עכשיו, שזה... זה מוזר לי. הכל השתבש. פתאום הבנתי שאני לוקחת ספר ואני תוך 2-3 דקות מניחה אותו, כי אני פשוט לא מצליחה לקרוא. אחד מכל 7 מחלימי קורונה מכיר את התופעה. ערפל מוחי מתסכל שנשאר חודשים אחרי הקורונה ולא משתפר. אצל מבוגרים זה כבר מטפס לאחד מכל 4. הרבה פעמים זה בא עם הפרעות שינה, לפעמים גם דיכאון וחרדה. ולא היה הרבה מה להציע להם. ההתמחות העיקרית שלי זה בהנגשה קוגניטיבית, שזה איך להפוך את העולם ליותר נגיש, ברור ומובן לאנשים שיכולות החשיבה שלהם הם קצת שונות. מהרגיל. ואז זה קרה לך. ואז זה קרה לי. חליתי בקורונה בספטמבר 20. בערך חודש אחרי הבנתי שאני לא בסדר. בעיקר הפגיעה הקוגניטיבית. בזיכרון, בחשיבה, המוח הוא הכלי שלי כחוקרת וכאשת מקצוע. זה הכלי המרכזי שלי. ופתאום הוא לא עבד. ופתאום מוצאת את עצמי במצב שאני תוך כדי ישיבה או תוך כדי שיח עם מישהו, פתאום מאבדת לגמרי את חוט המחשבה, לא יודעת. את מתארת התחלה של דמנציה. האמת שזה סוג של הרגיש ככה. זה היה די מבהיל. קודם כל חורים בזיכרון, שזה גם מאפיין. של תהליכים דמנטיים, כמישהי שעוסקת בקוגניציה, פתאום למצוא את עצמי במקום שצריך עזרה במקומות האלה, זה לא מקום פשוט. מחקר ישראלי שפורסם השבוע מדגים בפעם הראשונה טיפול יעיל בפגיעה הקוגניטיבית של הקורונה בתא לחץ. זה פעם ראשונה בעולם שיש לנו טיפול שהוכח במחקר פרוספקטיבי, רנדומלי, כפול סמיות, שמשפר את המצב של החבר'ה עם הפוסט-קורונה. לפני 5 שנים חשפנו כאן באולפן שישי את הטיפול הזה, שהתחיל כשפרופסור אפרתי שם לב שחולים שהגיעו לתא לחץ לריפוי פצעים, דיווחו שעוד הרבה דברים אחרים, משמעותיים יותר, משתפרים אצלם. אתה יכול לייצר סופרמן כזה. זה מלהיב. 150 מטופלים כל יום כמעט מסביב לשעון. בעיקר חולים קשים, לצידם גם בכירי המשק הבריאים החמקשישים, שבאים לשמור על מה שיש בקופסה עם האופציה לשיפור. אולי המקרה הכי מדהים שפגשנו אז היה של אלי, שאחרי אירוע של חוסר חמצן כתינוק היה גבולי, ובגיל 24 עדיין לא ידע קרוא וכתוב. פרופסור שי אמר לי, אני יכול בהחלט לעזור לו. הוא אומר לי, אני יכול לסדר לו את כל הזיכרון. אנחנו רואים טלוויזיה, אני אומרת לו, אלי, אתה יכול לקרוא את התרגום בקול. הוא קורא לי את התרגום מהטלוויזיה. מה, פתאום הבנת שאתה מצליח לקרוא את הכתוביות? כן, פתאום הצלחתי. בגיל 24 הצלחת לקרוא? כן. זה כאילו אני נכנסתי לתוך פריזר ויצאתי תוך 25 שנה. ולפני 2 שנים, כשהקורונה התפשטה בעולם במהירות, פרופסור שי אפרתי היה אחד הראשונים שצעקו, אתם מתרכזים במחלה הריאתית, בהנשמה, אבל הווירוס חודר אצל חלק מהאנשים למוח, ושם הבעיה הגדולה באמת. זה צילום אמיתי, לא גרפיקה, שנגיף קורונה נקשר לתא עצב ופוגע בו. חוץ מזה, הווירוס מייצר גם דלקת בתאי החומר הלבן במוח, ואם זה לא מספיק, הוא גם מעלה את קרישיות הדם וגורם לאירועים מוחיים קטנים. התחלנו ניסוי, אמר לנו אז פרופסור אפרתי, ולפני שבועיים הוא התקשר שוב. יש תוצאות, אתה חייב לשמוע את זה. אז אנחנו רואים מעל ל-80% מהחבר'ה שחוזרים לתפקוד כמו התפקוד הקודם. מלא. מלא. זו תוצאה דרמטית. 80% מקבוצת הניסוי לא רק הראו שיפור, אלא ממש חזרו ליכולות החשיבה, הזיכרון והריכוז שהיו להם קודם. בהדמיות המוח שלהם רואים את האזורים שנפגעו מתפקדים שוב. ובקבוצת הביקורת, לא. בהקשר הקוגניטיבי, אני יכולה לומר שבסוף הסדרה הראשונה כבר הרגשתי שיש שיפור. זה המוח של שיר הילון לפני. כאן נראית זרימת הדם. ככל שהצבע נוטה יותר לצהוב ולאדום, יש יותר זרימה. וזה המוח שלה אחרי הטיפול בתא הלחץ. השיפור גדול מאוד.
מחר נראה צמיחה של סיבי עצב חדשים במוח של שיר הילון, באונה הקדמית, באזורים שאחראים על קשב, זיכרון ומצב נפשי. זה לפני, וזה אחרי הטיפול. התברר שסדרת הטיפולים בתא הלחץ מעלימה גם חרדות ודיכאון. זה לא אתם וזה לא המצב, זה הווירוס. רואים את הביולוגיה של זה. האונה המצחית הקדמית היא אחראית על המצב רוח שלנו. דיכאון, אישיות, חרדות. ויש לנו כמות מאוד גדולה של אנשים שזה חלק מהסימפטומים שלהם, ואף אחד לא משייך את זה באמת לווירוס. ואז אנחנו רואים את הרקמה הפגועה, אנחנו מרפאים אותה, והדיכאון נרפא, והחרדה נעלמת. בסדר, תומר? יופי. אני שם באזור החולה ה-18,000, כשעוד היו נותנים מספר כזה לכל מי שחלה, וחזרתי לעבודה והרגשתי שאני פשוט עייף. יש לי זיכרון מעולה. באמת, יש לי זיכרון, אני זוכר טוב, והרגשתי שאני לא מצליח לשלוף את הדברים באותה מהירות. פתאום קשה לי. הכל השתבש. במשך 9 חודשים זה לא השתפר, ואז הוא צורף לניסוי באסף הרופא. עשיתי סדרה של 40 טיפולים במסגרת המחקר. אחרי שבוע, שבוע וחצי, הרגשתי שאני יותר חזק ברמה הפיזית. והרגשתי אחרי שבועיים, שבועיים וחצי, שאני מתחיל לישון קצת יותר טוב, יותר עצוף. הדברים התחילו להסתדר לי קצת יותר טוב. התחלתי לחזור להיות מי שאני מכיר, רפי שאני רגיל להיות כל השנים לפני כן. שזה מדהים. ובסופו של דבר, אחרי שהסתיים המחקר כולו, אימתו אותי במרכאות עם התוצאות של הבדיקות, אמרו לי, תראה, לפני המחקר היית ככה, מבחינה קוגניטיבית ומבחינה פיזית. אחרי המחקר, הנה התוצאות שלך, יש לך... היה שיפור בהכל. הצלחתי לקבל את עצמי בחזרה. זה לא הלחץ עצמו שמחולל את השיפור, כי גם קבוצת הביקורת יש בה בתא לחץ. הטריק הוא בשיטה שבה מעלים ומפילים את ריכוז החמצן במין רכבת הרים. ואז הגוף מתחיל להפעיל את כל הדברים שהוא עושה במצב של חוסר חמצן. ואז אנחנו רואים דבר שהוא מדהים, שאנחנו לא רגילים לראות אותו. אני למדתי בבית ספר של רפואה שלא יכול לקרות. יצירה של נוירונים חדשים וכלי דם חדשים במוח. ואז אנחנו בצורה כזאת עושים ריפוי לפצע שהפך להיות חוני, שהיה אמור להיות חוני ללא הטיפול ולהישאר חוני. אנחנו רואים בנייה של נוירונים, כלי דם, ובהתאם לזה התפקוד של הבן אדם גם משתפר. אני רואה את חשבון, שותפה במשרד רואה חשבון. כחלק מהעיסוק שלי באמת נשענת מאוד על הראש, על מהירות החשיבה, היכולת למיין, היכולת להתמקד. בקיצור, בוא נגיד שהראש זה הנכס שלי. אחרי זה חודשיים בערך, אני מתחילה להרגיש כל מיני דברים ששווה לשים עליהם את המחשבה. הכל יותר איטי. זאת אומרת, הקריאה, אנחנו מתוקף המקצוע ומה שאנחנו עוסקים בו, אנחנו משרתים המון חברות מתחומי עיסוק מגוונים מאוד, אז אתה באמת צורך המון ידע, אתה הופך להיות מפלצת של ידע באיזשהו שלב. כל הדברים האלה פשוט עבדו לי בהשוואה לעצמי יותר לאט למה שאני רגילה. מתי הרגשת שמשהו זז? אני מניחה בין 12 ל-16 טיפולים. זה השלב שאתה אומר, וואו, כאילו, אני חזרה אני. זה מהר מאוד. זה מהר מאוד. השיפור הדרגתי, והוא אחר כך הופך להיות טיפוס לא נורמלי. הניסוי נגמר בהצטיינות יתרה מבחינתה, אבל ורד החליטה לא להסתפק בזה. היא הבינה שהיא יכולה לצאת מהסיפור יותר טוב ממה שנכנסה אליו, ועברה סדרה נוספת של 30 טיפולים. זה מטורף. זאת אומרת, אם אז חשבתי, אני דווקא אתחיל עם חוש טעם וריח, אם אז חשבתי שבעצם זכיתי במלוא חוש הטעם וריח שלי, ופתאום אחרי הסשן הזה, זה כאילו אני יכולה עכשיו לשבת ולהיות מבקרת מסעדות, מרוב שהכל חזר והפך להיות חד בטעם.
מבחינה קוגניטיבית זה כאילו אתה הגרסה פי אלף יותר טובה משל עצמך, זה מטורף. אתה הופך להיות יצירתי. אתה על טורבו. זה פשוט, הכל מהר, הכל יעיל. זה הרבה יותר טוב מהמקום, זה פשוט מטורף. אני לא חשבתי שזה יכול להגיע לכזה דבר. את עכשיו גרסה משופרת? חד וחלק. חד וחלק. יותר ממה שהיית לפני? כן, זה פשוט ככה. אין לי היום פחד מלהיכנס לשום תחום, לשום דבר. אתה באמת בגרסה הכי משופרת של עצמך. זה עדיין יקר מאוד, וזה עדיין לא מסובסד על ידי הקופות. אבל בפעם הראשונה, ורק 5 חודשים אחרי שארגון הבריאות העולמי הכיר סוף סוף בתופעת הפוסט-קורונה והגדיר אותה, יש טיפול יעיל, דרמטי, פיתוח ישראלי.